קאטי טנגו. אתה כל כך שונה מבצלאל. איך הבן שלי? איך הפרסונה שלו? אתה ובצלאל זה... זה כמו הנעליים, חום ולבן. את יודעת, רחל? כן. כך שהזמן רץ, כמו ציגרס. צריך לתפוס אותו בשיניים לפני שהוא בורח. הקיתי לך בשדה התעופה. לא ידעתי שאתה בא לקחת אותי. לא יודע, החמצתי אותך. לא ראיתי שלט. הכנתי שלט, לא ראית. דיברנו מספיק, אני רוצה להבין, אתה בא איתי מחר. בצלאל, גם אורנה חושבת שאסור לנו. אני רוצה לשאול אותך משהו, מר אברהם. עם כל הכבוד, אבל מי אתה שתגיד לי מה נכון ומה לא נכון? איפה היית, מר אברהם, ב-40 השנים האחרונות? כשהייתי ילד והלכתי לכיתה א', כשעליתי לתורה, בבר מצווה. כשהתגייסתי, כשהתחתנתי. איפה היית, מר אברהם, כשהייתי צריך אבא שיעמוד לידי בחופה? לא ידעתי שהתחתנת. ואם הייתי כאן, לא הייתי נותן לך להתחתן. ואם האמא שלה הייתה בחיים, היא לא הייתה מרשה לכם להתחתן. לא היית מרשה, מי אתה שתרשה? הם בני דודים והם התחתנו, זה הגורל שלהם. מה עכשיו אתה רוצה? הם בני דודים ונולד שלומי! אני לא רוצה שהגורל ירביץ פעמיים!